שהמשאבים והמאגרים התאזנו, ואז התחילו להגביל את ההגירה. ארץ ישראל של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, הייתה ארץ ענייה מכדי לכלכל בכבוד את האוכלוסייה הקיימת בה, שלא לדבר על מאגרים. היא הייתה ארץ שעל פי נתוניה הייתה צריכה, ועשתה את זה, לפלוט הגירה ולא לקלוט הגירה. ואנחנו יודעים שבסוף המאה ה-19, בתחילת המאה ה-20, גם מהיישוב הישן, גם דור שני של העלייה הראשונה, גם ערבים, היגרו לאמריקה, לדרום אמריקה, לאוסטרליה. אלה היו נתוני הארץ. מה שכיסה על היעדר המשאבים היה אידיאולוגיה ויבוא הון. אידיאולוגיה ויבוא הון הם שני אלמנטים שאינם קיימים בתנועות קולוניאליות. אם אני לא מתייחס לאידיאולוגיה מיסיונרית, שלא הייתה כמובן בציונה, והייתה בתנועות קולוניאליות מסוימות. אבל אם אני לא מתייחס לאידיאולוגיה המיסיונרית, אין קולוניאליזם עם אידיאולוגיה. ואין קולוניאליזם שמייבא הון לארצות ההגירה שלו, מעבר למה שדרוש כדי לנצל את המשאבים הטבעיים שלהם. לא העם היהודי ולא בריטניה הרוויחו מהמפעל הציוני, במונחים כספיים כלכליים. דבר נוסף, אחת הטענות החביבות, גם על הפלסטינים, גם על הפוסט-ציונים, היא טענת הנישול הקרקעי. אני לא מכיר עוד תנועה קולוניאלית שרכשה אדמות בכסף, כפי שרכשו הציונים. ואני לוקח את הנתונים מקימרלינג, שוב אחד המובילים בין הפוסט-ציונים, שמראה איך מחירי הקרקע תוך 30 שנה, או 34, מ-1910 עד 1944, אני לא יודע למה בחר את הנתונים של השנים האלה, אולי לא היו לו אחרים, קפצו פי עשרות. והוא משווה את זה למחיר ממוצע של דונם חקלאי בארץ ישראל, לדונם חקלאי בארצות הברית, וכל מיני השוואות. אבל התמונה הכללית, בלי שאני אכנס לפרטי מספרים, זה קפיצת מחירים של פי עשרות, זה תוצאה של הביקוש היהודי, אבל ערבים סיפקו את הביקוש הזה. והכישלון הגדול של התנועה הלאומית הערבית היה הכישלון שלה לעצור או למנוע מחירת קרקעות ליהודים. עכשיו, היהודים שהגיעו לארץ ישראל, שוב, בשונה ממתיישבים לבנים במקומות אחרים, לא ביקשו להשתלט על המשק המקומי או להחליף אותו. הם בנו משק נפרד לצד המשק הערבי. הם לא נקלטו ברובם המכריע במשק הערבי, וזה שונה מכל תנועה קולוניאלית אחרת. יותר מזה, הם התחרו עם המקומיים על עבודת כפיים. אני לא חושב שיש עוד דוגמה על פני הגלובוס, מאוסטרליה, דרך ניו זילנד, דרום אמריקה, צפון אמריקה, אפריקה, דרום מזרח אסיה, של מתיישבים לבנים שמתחרים על עבודות בניין, על עבודות חקלאות, סברות, מחצבות, עם הנייטיבס, חוץ מארץ ישראל. לא חשוב, לכיבוש העבודה היו כל מיני מניעים, חלקם פוליטיים, חלקם אידיאולוגיים, אבל תופעה כזאת לא הייתה בעולם הקולוניאלי. יותר מזה, כל התנועות הקולוניאליות שמרו על מידה לא תמיד שווה של קשר עם ארץ האם, עם תרבותה, עם שפתה. חוץ מארץ ישראל. כאן העולים ביקשו לבנות תרבות חדשה שמבוססת על שפה שאיננה חדשה, אבל החיו אותה במקום את השפות העממיות היהודיות, כפי שעשו נגיד תנועות לאומיות, לאו דווקא קולוניאליות, במזרח אירופה, הפולנים, הצ'כים. היהודים לא החיו את היידיש או את הלדינו, העדיפו לחזור לעברית והצליחו. אני חושב שאחת ההצלחות הגדולות של הציונות, פוטפוט צריך לשמור עליה, זה השפה העברית. ואם לסכם את הסט הזה של ארגומנטים, שאיתם אפשר לסתור את הטענות על הציונות שווה קולוניאליזם, כל ההגירות, כולל זו לארץ, היה בהם אלמנט
של בריחה מהווה אגון בארצות המוצא, של חיפוש עתיד טוב יותר בארצות היעד, אבל בארץ ישראל היה אלמנט נוסף שלא היה בשום מקום אחר. חזרה אל העבר, אל מורשת עתיקה, ניסיון להחיות אותה, אין את זה בשום תנועה קולוניאלית אחרת. עכשיו, הביקורת הפוסט-ציונית מתבטאת בהרבה מאוד דברים, אבל בשלוש נקודות עיקריות. קודם כל, ביחסה של ישראל לערבים, לצורך זה הם המציאו את המושג שנקרא המיליטריזם הישראלי. כשמיליטריזם, על פי המילונים שאני מכיר ועל פי התיאוריות של ינוביץ' או הנטינגטון, הוא התערבות של הצבא במערכות החיים האזרחיים, אם על ידי תפיסת השלטון או השפעה על השלטון או השפעה על השיח הציבורי. הם מגדירים מיליטריזם אחרת. מיליטריזם זאת תרבות שרואה לגיטימיות בשימוש בכוח. אני חושב שהשימוש בכוח לגיטימי בכל תרבות, תלוי למה. הנושא השני הוא יחסה של התנועה הציונית, בעיקר של ההנהגה הציונית, לשואה בזמן השואה ולשארית הפליטה אחרי השואה. ומזה יש התרחבות בכלל מהי ייחודה של השואה, מהי מהותה של השואה. ואם הגישה הציונית מאז המלחמה, פחות או יותר עד היום, היא שהשואה היא בראש וראשונה הטרגדיה הלאומית של העם היהודי.